אני אוהב לצפות בסרטים בערב. J'aime regarder des films le soir. היום אני מתכנן להתאמן בחדר כושר. כושר. Aujourd'hui, je prévois de m'entraîner à la salle de sport. בכל בוקר אני אוכל ארוחת בוקר טעימה. Chaque matin, je mange un délicieux petit déjeuner. היא לומדת לקרוא ספרים בצרפתית. Elle apprend à lire des livres en français. הוא מבשל מנות איטלקיות משובחות בסופש. Il cuisine de délicieux plats italiens chaque week-end. אחי מתכנן ללמוד ספרדית בשנה הבאה. Mon frère prévoit d'apprendre l'espagnol l'année prochaine. בסוף שבוע הבא אני מתכנן לטייל באזור הגליל. Le week-end prochain, je prévois de faire une excursion dans la région de Galilée. אני אוהב לצפות בסרטים בערב. J'aime regarder des films le soir. היום אני מתכנן להתאמן בחדר כושר. כושר. Aujourd'hui, je prévois de m'entraîner à la salle de sport. בכל בוקר אני אוכל ארוחת בוקר טעימה. Chaque matin, je mange un délicieux petit déjeuner. היא לומדת לקרוא ספרים בצרפתית. Elle apprend à lire des livres en français. הוא מבשל מנות איטלקיות משובחות בסופש. Il cuisine de délicieux plats italiens chaque week-end. אחי מתכנן ללמוד ספרדית בשנה הבאה. Mon frère prévoit d'apprendre l'espagnol l'année prochaine. בסוף שבוע הבא אני מתכנן לטייל באזור הגליל. Le week-end prochain, je prévois de faire une excursion dans la région de Galilée. בפארק גדול צמחה עץ עם פרחים זהובים. Dans un grand parc poussait un arbre avec des fleurs dorées. ילד קטן מצא את העץ המיוחד. Un petit garçon a trouvé l'arbre spécial. הוא כתף פרח ושמר בכיסו. Il a cueilli une fleur et l'a gardée dans sa poche. באותו ערב הפרח התחיל לזהור. Ce soir-là, la fleur a commencé à briller. הילד הראה את הפרח לאמו. Le garçon a montré la fleur à sa mère. הם שתלו אותו בגינה שלהם. Ils l'ont planté dans leur jardin. למחרת גדל שם זהוב חדש. Le lendemain, un nouvel arbre doré y a poussé. באמצע הלילה נשמעו צעדים שקטים. Au milieu de la nuit, des pas silencieux se faisaient entendre. ילדה יצאה לבדוק מי מגיע. Une fille est sortie pour voir qui arrivait. בחוץ ראתה חתול שחור על הגדר. Dehors, elle a vu un chat noir sur la clôture. החתול קפץ ועמד לידה בשקט. Le chat a sauté et s'est tenu tranquillement à côté d'elle. הילדה ליטפה אותו בעדינות רבה. La fille l'a caressé doucement. החתול התחיל לגרגר והלך לישון. Le chat a commencé à ronronner et s'est endormi. הם נשארו יחד כל הלילה הארוך. Ils sont restés ensemble toute la longue nuit. בפארק קטן היה גם כחול. Dans un petit village, il y avait un lac bleu. ילדה נהגה לשוט בו כל ערב. Une fille avait l'habitude d'y naviguer chaque soir. באחד הערבים היא מצאה בקבוק זכוכית. Un soir, elle a trouvé une bouteille en verre. בתוך הבקבוק היה מכתב ישן. Dans la bouteille, il y avait une vieille lettre. היא קראה אותו והייתה מופתעת מאוד. Elle l'a lu et a été très surprise. המכתב סיפר על אוצר חבוי ביער. La lettre parlait d'un trésor caché dans la forêt. למחרת היא יצאה לחפש אותו. Le lendemain, elle est partie à sa recherche. היא אוכלת פיצה בערב. Elle mange de la pizza le soir. אני נוסע לעבודה ברכב. Je vais au travail en voiture. הם הולכים לבית הספר יחד. Ils vont à l'école ensemble. הכיסאות נמצאים בחדר השני. Les chaises sont dans la deuxième pièce. הוא קורא ספר על השפה. Il lit un livre sur le canapé. החנות פתוחה בשעות הצהריים. Le magasin est ouvert l'après-midi. אנחנו מבשלים ארוחת ערב כל יום. Nous préparons le dîner tous les jours. בעמק נסתר היה אגם קטן ויפה. Dans une vallée cachée, il y avait un petit lac magnifique. נערה מצאה את האגם במקרה. Une fille a trouvé le lac par hasard. המים היו צלולים והיא השתתה מהם. l'eau était claire et elle en a bu. פתאום הופיעו דגים צבעוניים סביב רגליה. Soudain, des poissons colorés sont apparus autour de ses jambes. הם הובילו אותה למערה נסתרת. Ils l'ont conduite à une grotte cachée. במערה הייתה טיבה מלאה אבנים יפות. Dans la grotte, il y avait un coffre rempli de belles pierres. הנערה חזרה הביתה עם אוצר קטן. La fille est rentrée chez elle avec un petit trésor. היא הולכת למוזיאון בשבת. Elle va au musée samedi.
אני קונה פירות מהשוק. J'achète des fruits au marché. הם אוהבים לשתות קפה בבוקר. Ils aiment boire du café le matin. הילדים משחקים בכדור בגינה. Les enfants jouent au ballon dans le jardin. הוא קורא ספר לפני השינה. Il lit un livre avant de dormir. הבית שלי ליד הספרייה. Ma maison est près de la bibliothèque. אנחנו אוכלים ארוחת ערב ביחד. Nous dînons ensemble. היא אוהבת לקרוא ספרים בערב. Elle aime lire des livres le soir. הם הולכים לבית הספר ברגל. Ils vont à l'école à pied. אני אוכל פיצה לשעת צהריים. Je mange de la pizza au déjeuner. הבית שלנו נמצא ליד גן ציבורי. Notre maison est près du parc. הילדים משחקים כדורגל בחצר. Les enfants jouent au football dans le jardin. הוא שותה קפה כל בוקר. Il boit du café chaque matin. אני הולך לעבודה באופניים. Je vais au travail à vélo. היא מבשלת ארוחת ערב למשפחה. Elle prépare le dîner pour la famille. אני אוהב לקרוא ספרים חדשים. J'aime lire des livres nouveaux. הם יוצאים לטיול בפארק. Ils vont en promenade au parc. הבית שלי נמצא ליד הספרייה. Ma maison est près de la bibliothèque. הילדים משחקים כדורגל בחצר. Les enfants jouent au football dans le jardin. הוא שותה תה עם עוגיות. Il boit du thé avec des biscuits. המסעדה הזאת מאוד פופולרית. Ce restaurant est très populaire. הוא אוכל תפוחים כל יום. Il mange des pommes tous les jours. אני אוהב לשתות מים קרים. J'aime boire de l'eau froide. הילדים משחקים בכדור בחצר. Les enfants jouent au ballon dans le jardin. היא קוראת ספר חדש. Elle lit un nouveau livre. הם הולכים לבית קפה בוקר. Ils vont au café le matin. המשפחה שלי גרה בעיר גדולה. Ma famille vit dans une grande ville. אני עושה קניות בסופרמרקט. Je fais des courses au supermarché. היא שותה קפה בבוקר. Elle boit du café le matin. הילדים משחקים בחצר הגדולה. Les enfants jouent dans le grand jardin. אני קונה לחם טרי מהמאפייה. J'achète du pain frais à la boulangerie. הם הולכים לספרייה לקרוא ספרים. Ils vont à la bibliothèque pour lire des livres. הוא עובד על מחשב במשרד. Il travaille sur un ordinateur au bureau. הבית שלנו קרוב לבית הספר. Notre maison est près de l'école. אנחנו אוכלים פיצה לארוחת ערב. Nous mangeons de la pizza pour le dîner. היא הולכת לשוק בכל יום. Elle va au marché chaque jour. אנחנו שותים תה בבוקר. Nous buvons du thé le matin. הבית שלי ליד הספרייה. Ma maison est près de la bibliothèque. הם אוכלים ארוחת ערב מוקדמת. Ils dînent tôt. הילדים מציירים תמונות בבית. Les enfants dessinent des images à la maison. אני עובד במשרד קטן בעיר. Je travaille dans un petit bureau en ville. הספר הזה מעניין מאוד. Ce livre est très intéressant. מתי אתה מתכוון ללכת לחנות? Quand comptes-tu aller au magasin? אני אלך אחרי הצהריים. J'irai cet après-midi. מה אתה מתכנן לקנות שם? Qu'as-tu l'intention d'acheter là-bas? אני רוצה לקנות קצת פירות. Je veux acheter des fruits. תוכל לקנות לי גם תפוחים? Peux-tu aussi m'acheter des pommes? כן. אקנה לך כמה תפוחים. Oui, je t'achèterai quelques pommes. איפה נפגש אחרי זה? Où nous rencontrerons-nous après? נפגש בבית קפה ליד החנות. On se retrouvera au café près du magasin. היא אוהבת לקרוא ספרים בלילה. Elle aime lire des livres la nuit. הם אוכלים ארוחת צהריים ביחד. Ils déjeunent ensemble. אני הולך לבית הספר ברגל. Je vais à l'école à pied. הוא שותה קפה כל בוקר. Il boit du café chaque matin. הבית שלי נמצא ברחוב שקט. Ma maison est dans une rue calme. הילדים משחקים בכדור בחוץ. Les enfants jouent au ballon dehors. אנחנו נוסעים לחופשה בשבת. Nous partons en vacances samedi. אתה נוסע לחופשה. Quand pars-tu en vacances? אני נוסע לחופשה בשבוע הבא. Je pars en vacances la semaine prochaine. לאן תיסע בחופשה הזאת? Où vas-tu pour ces vacances? אני מתכנן לבקר בפריז. Je prévois de visiter Paris.
כמה זמן תישאר שם? Combien de temps resteras-tu là-bas? אני אשאר שם 10 ימים. Je resterai là-bas 10 jours. יש לך תכניות מיוחדות בפריז? As-tu des plans spéciaux à Paris? כן, אני מתכנן לבקר במוזיאונים. Oui, je prévois de visiter des musées. האם אתה הולך לשוק היום? Est-ce que tu vas au marché aujourd'hui? כן, אני מתכנן לקנות ירקות. Oui, je prévois d'acheter des légumes. מה תבשל עם הירקות? Que vas-tu cuisiner avec les légumes? אני אכין תחריים. Je vais préparer une soupe de légumes frais. זה נשמע מאוד טעים ובריא. Ça semble très, très délicieux et sain. אתה צריך עזרה בקניות? As-tu besoin d'aide pour les courses? כן, אשמח לעזרה. תודה. Oui, je serai ravi de l'aide, merci. ניפגש בשעה 4 בשוק. Rendez-vous au marché à 4 heures. מה תעשה מחר בבוקר? Que feras-tu demain matin? אני אלך לשוק לקניות. J'irai au marché pour faire des courses. באיזה שוק אתה קונה בדרך כלל? Dans quel marché fais-tu habituellement tes courses? אני קונה בשוק המקומי. Je fais mes courses au marché local. מה אתה צריך לקנות הפעם? Qu'as-tu besoin d'acheter cette fois? אני צריך לקנות ירקות טריים ופירות. J'ai besoin d'acheter des légumes et des fruits frais. רוצה שאצטרף אלייך? Veux-tu que je t'accompagne? כן, זה יהיה נחמד מאוד. Oui, ce serait très sympa. האם אתה הולך לשוק היום? Vas-tu au marché aujourd'hui? כן, אני צריך לקנות פירות וירקות. Oui, je dois acheter des fruits et légumes. באיזה שעה תצא מהבית? À quelle heure vas-tu partir de chez toi? אני אצא בשעה 10 בבוקר. Je partirai à 10 heures du matin. רוצה להצטרף אליי? Veux-tu m'accompagner? כן, אני אבוא איתך בשמחה. Oui, je viendrai avec plaisir. ניפגש בכניסה לשוק. Rendez-vous à l'entrée du marché. אני אהיה שם בדיוק בזמן. Je serai là à l'heure. האם אתה הולך לשוק היום? Est-ce que tu vas au marché aujourd'hui? כן, אני מתכנן לקנות ירקות. Oui, je prévois d'acheter des légumes. מה תבשל עם הירקות? Que vas-tu cuisiner avec les légumes? אני אכין תחריים. Je vais préparer une soupe de légumes frais. זה נשמע מאוד טעים ובריא. Ça semble très, très délicieux et sain. אתה צריך עזרה בקניות? As-tu besoin d'aide pour les courses? כן, אשמח לעזרה. תודה. Oui, je serai ravi de l'aide, merci. איפה אתה מתכנן לבלות הערב? Où prévois-tu de passer la soirée? אני מתכנן ללכת לסרט. Je prévois d'aller au cinéma. איזה סרט אתה רוצה לראות? Quel film veux-tu voir? אני רוצה לראות סרט מתח חדש. Je veux voir un nouveau thriller. אתה הולך לבד או עם חברים? Tu y vas seul ou avec des amis? אני הולך עם שני חברים. J'y vais avec 2 amis. באיזה שעה נפגשים? À quelle heure vous rencontrez-vous? נפגשים ב8 ליד הקולנוע. On se retrouve à 8 heures au cinéma. מה אתה מתכנן לארוחת בוקר? Que comptes-tu préparer pour le petit déjeuner? אני חושב להכין חביתה עם ירקות. Je pense préparer une omelette aux légumes. זה נשמע ארוחה טעימה ובריאה. Cela semble être un repas délicieux et sain. אתה רוצה להצטרף אליי? Veux-tu te joindre à moi? כן, אשמח מאוד. Oui, avec plaisir. מתי תתחיל לבשל? À quelle heure commenceras-tu à cuisiner? אני אתחיל בעוד חצי שעה. Je commencerai dans une demi-heure. אני אהיה מוכן בזמן. Je serai prêt à temps. האם אתה רוצה ללכת לקולנוע היום? Veux-tu aller au cinéma aujourd'hui? כן. איזה סרט אתה רוצה לראות? Oui. Quel film veux-tu voir? אני מעדיף לראות סרט פעולה. Je préfère voir un film d'action. יש סרט חדש שמקרינים עכשיו. Il y a un nouveau film en ce moment. באיזה שעה הסרט מתחיל? À quelle heure commence le film? הסרט מתחיל בשעה 8 בערב. Le film commence à 8 heures du soir. נפגש בקולנוע בשעה 8. Rendez-vous au cinéma à 8 heures. אני אביא את הכרטיסים. J'apporterai les billets. לאן אתה הולך מחר בבוקר? Où vas-tu demain matin? אני הולך לבקר את סבתא שלי. Je vais rendre visite à ma grand-mère. כמה זמן תישאר שם? Combien de temps resteras-tu là-bas? אני אשאר שם עד אחר הצהריים.
Je resterai jusqu'à l'après-midi. תוכל לעזור לי אחרי זה? Pourrais-tu m'aider après ça? כן, אני אחזור בערב. Oui, je reviendrai le soir. ניפגש ב-7 בבית שלך. On se retrouvera chez toi à 7 heures. מה התוכניות שלך ליום בערב? Quels sont tes plans pour ce soir? אני מתכנן לצפות בסרט חדש. Je prévois de regarder un nouveau film. איזה סרט אתה מתכנן לראות? Quel film comptes-tu regarder? סרט קומדיה שיצא לאחרונה. Une comédie qui est sortie récemment. אתה רוצה להצטרף אליי? Tu veux te joindre à moi? כן, אשמח מאוד להצטרף. Oui, je serais ravi de me joindre. באיזה שעה מתחיל הסרט? À quelle heure commence le film? הסרט מתחיל בשעה 8. Le film commence à 8 heures. איפה אתה מתכנן לאכול הערב? Où comptes-tu dîner ce soir? אני מתכנן לאכול במסעדה חדשה. Je prévois de manger dans un nouveau restaurant. איזה סוג של אוכל מגישים שם? Quel type de cuisine y servent-ils? הם מגישים אוכל איטלקי מסורתי. Ils servent de la cuisine italienne traditionnelle, taleke. אתה הולך לשם עם מישהו? Vas-tu y aller avec quelqu'un? כן, אני הולך עם חבר. Oui, j'y vais avec un ami. אתה כבר הזמנת שולחן? As-tu déjà réservé une table? כן, הזמנתי מקום ל8 בערב. Oui, j'ai réservé pour 8 heures. מתי הסרט מתחיל הערב? À quelle heure commence le film ce soir? הסרט מתחיל בשעה 8. Le film commence à 8 heures. איפה ניפגש לפני הסרט? Où nous retrouvons-nous avant le film? נפגש ליד בית הקפה. Nous nous retrouverons près du café. אתה רוצה לאכול משהו לפני? Tu veux manger quelque chose avant? כן, אני אשמח לאכול ארוחת ערב. Oui, je voudrais bien dîner. באיזו מסעדה תאכל? Dans quel restaurant vas-tu manger? יש מסעדה טובה ליד הקולנוע. Il y a un bon restaurant près du cinéma. מתי אתה מתכנן ללכת לקניות? Quand comptes-tu aller faire les courses? אני אלך אחר הצהריים. J'irai cet après-midi. מה אתה צריך לקנות? Qu'as-tu besoin d'acheter? אני צריך לקנות ירקות ופירות. J'ai besoin d'acheter des légumes et des fruits. האם אתה צריך עזרה? As-tu besoin d'aide? לא, אני יכול לעשות זאת לבד. Non, je peux le faire seul. נתראה אחרי הקניות? On se voit après les courses? כן, נפגש מאוחר יותר. Oui, on se retrouve plus tard. מתי אתה מתכנן לצאת לחופשה? Quand prévois-tu de partir en vacances? אני אצא לחופשה בחודש הבא. Je partirai en vacances le mois prochain. לאן אתה מתכנן לנסוע? Où as-tu prévu d'aller? אני מתכנן לנסוע לצרפת. Je prévois d'aller en France. זאת תהיה הפעם הראשונה שלך? Ce sera ta première fois? כן, אני מאוד מתרגש. Oui, je suis très excité. כמה זמן תישאר שם? Combien de temps y resteras-tu? השעה שם שבועיים. Je resterai là-bas 2 semaines. מה מזג האוויר היום? Quel temps fait-il aujourd'hui? השמש זורחת והשמיים בהירים. Le soleil brille et le ciel est clair. יש לך תוכניות לצאת החוצה? As-tu des projets pour sortir? כן, אני מתכנן ללכת לפארק. Oui, je prévois d'aller au parc. האם תבוא איתי? Viendras-tu avec moi? כן, אני אוהב לטייל בפארק. Oui, j'aime me promener au parc. מתי ניפגש שם? À quelle heure nous y retrouvons-nous? ניפגש בשעה 4 אחר הצהריים. Nous nous retrouverons à 4 heures de l'après-midi. מתי הסרט מתחיל הערב? À quelle heure commence le film ce soir? הסרט מתחיל בשעה 8 בדיוק. Le film commence à 8 heures précises. רוצה ללכת יחד לראות את הסרט? Veux-tu aller voir le film ensemble? כן, אשמח מאוד. Oui, j'aimerais beaucoup. כאן ניפגש לפני הסרט. Où nous retrouvons-nous avant le film? ניפגש ליד בית הקולנוע. Nous nous retrouvons devant le cinéma. באיזה שעה ניפגש שם? À quelle heure nous retrouvons-nous là-bas? ניפגש בשעה 7:30. Nous nous retrouvons à 7h30. מה התוכניות שלך למחר בבוקר? Quels sont tes plans pour demain matin?
אני מתכנן לבקר את ההורים שלי. Je prévois de rendre visite à mes parents. באיזה שעה אתה מתכוון לצאת? À quelle heure comptes-tu partir? אני אצא מהבית בשעה 8. Je quitterai la maison à 8 heures. רוצה שאסיע אותך לשם? Veux-tu que je t'y emmène? כן, זה יהיה נהדר. Oui, ce serait génial. אני אגיע אליך ב7:30. J'arriverai chez toi à 7h30. מצוין, אני אהיה מוכן בזמן. Parfait, je serai prêt à temps. איפה אתה גר עכשיו? Où habites-tu maintenant? אני גר בדירה קטנה בעיר. J'habite dans un petit appartement en ville. האם אתה מרוצה מהדירה שלך? Es-tu content de ton appartement? כן, הדירה נוחה מאוד. Oui, l'appartement est très confortable. האם יש בה מרפסת? Y a-t-il un balcon? כן, יש לי מרפסת עם נוף יפה. Oui, j'ai un balcon avec une belle vue. מתי תזמין אותי לבקר? Quand m'inviteras-tu à visiter? אתה מוזמן מתי שתרצה. Tu es invité quand tu veux. מתי נצא לקניות? À quelle heure partons-nous faire les courses? אני חושב ללכת אחר הצהריים. Je pense y aller cet après-midi. אתה צריך לקנות משהו מסוים? As-tu besoin d'acheter quelque chose en particulier? כן, אני צריך לקנות פירות וירקות. Oui, je dois acheter des fruits et des légumes. באיזה סופר אתה מתכנן לקנות? Dans quel supermarché comptes-tu faire les courses? אני מתכנן ללכת לסופר הקרוב לבית. Je compte aller au supermarché près de chez moi. אני אבוא איתך אם זה בסדר. Je viendrai avec toi si c'est d'accord. בוודאי, נשמח שתצטרף אלינו. Bien sûr, nous serons ravis que tu viennes avec nous.